בעזרת השם אנחנו, כל הצדיקים מדברים על הגאולה. צריך לדעת רבותי דבר אחד, רבותינו אומרים, רבותינו הקדושים אומרים שטיפה חורכם של מחשבי קיצים. אבל כתוב בחתם סופר, שמתי כתוב טיפה חורכם של מחשבי קיצים? כאשר בן אדם מחשב לפי כל מיני חוכמות, לפי כל מיני דברים מסוימים. אבל אם צדיקים בידיעה מהשמיים. יודעים ואומרים שזמן הגאולה קרב ובא, על זה לא נאמר טיפה חורם של מרשבי קיצים. לכן כל הצדיקים כולם אומרים שאנחנו בעזרת השם ננבח בערב הגאולה, אנחנו לא נביאים, אנחנו מצפים בעזרת השם שבקרוב נזכה לקבל משיח צדקנו ברחמים. יש דבר נפלא ביונתן בן רוזיאל, הוא כותב רבותיי דבר עצום, הוא אומר שמקום התגלות משיח צדקנו יהיה ליד קבר רחל, ככה אומר הספר, uh, בתרגום יונתן בן עוזיאל, הוא אומר על יעקב אבינו, שיעקב אבינו, ככה הוא מספר, ככה התורה הקדושה מספרת, שיעקב אבינו, כתוב שהוא בישכון ממקום ליד uh, uh, מגדל העדר, ועט שמה או לא יעקב אבינו הגיע למקום uh, שקראו לו מגדל העדר, ושם הוא שם את האוהל שלו. הוא שם את ה... שהוא שם את ה... את ה... יעקב אבינו שם את, ה... את האוהל שלו ליד מגדל העדר. הוא אומר, מה זה מגדל העדר? אומר תרגום יהונתן בן עוזיאל מקום ליד קבר רחל שמשם יתגלה משיח צדקנו ככה אומר רבי התרגום יהונתן בן עוזיאל ככה הוא אומר רבותיי משם יתגלה משיח צדקנו אנחנו יכולים להבין את הדבר הזה? ליד קבר רחל אמנו לא סתם כתוב שעקב אבינו קבר את רחל אמנו על פי הדיבור על פי הדיבור קבר אותה שם מה זה על פי הדיבור? ברוח הקודש הרי כל האימהות הקדושות נקברו במערת המכפלה אומרים רבותינו למה דווקא רחל אמנו נקברה לא ליד מערד המכפלה, לא ליד יעקב אבינו. הרי היא, היא האישה שלו, ה... האישה שלו, ה... איך אומרים, ש... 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 שאותה הוא רצה מלכתחילה, עבדו עליו, שיביאו לו בסוף את לאה. אבל רחל אימנו, זה האישה המופחרת שהוא בעצם כל כך רצה אותה מההתחלה. ודאי לאה אימנו קודש קודשים, הוא רצה את רחל. בסופו של דבר, מי נקברת ליד יעקב? לאה אימנו. אומרים רבותינו, למה רבותיי? למה? הוא אומר רש"י על פי הדיבור. יעקב אבינו נזרקה ברוח הקודש, שהוא אמר עם ישראל בגלות לא יוכלו להגיע, כלומר המקום של מערד המכפלה לא יהיה כל כך קרוב אליהם כמו רחל אמנו וזה מה שאנחנו רואים היום בעיניים, רחל אמנו נהיה מקום מרכזי רבותיי מקום מרכזי מאה אברכים יושבים ולומדים שם רק בחצות לילה מחצות הלילה של כל לילה ולילה עד הבוקר מאה אברכים רק בלילה בבוקר אלפים של אנשים עוברים שם, עשרות אלפים כל יום הולכים ובאים וכתוב בספרים הקדושים, שכאשר רחל אמנו ילמדו שם תורה יום ולילה, זה, זה הסימן הכי גלוי לביאל בשיח תדקנו. ככה יוצאו ספר, גיליון על רחל אמנו, ושם הוא מביא באחד מהספרים הקדושים, ואולי שבוע הבא נביא לכם את המקור בעצמו. וזה מה שקרה ברוך השם משברתנו הרבה, שקבע רחל אמנו, על פי הדיבור, אומר, מועדת בלוזיאל, במקום רחי למנו, תדכנו. הוא אומר אז דרגום מועדה בן רוזיאל, ממקום ליד רחל אמנו, התגלה בשיח תדקנו. ככה הוא כותב שם. לכן הדבר הזה כל כך מחזק אות שאנחנו צריכים לדעת שאימא זה תמיד נשאר אימא מה שהבן לא יעשה, תמיד האימא מרחמת. לכן התורה הקדושה אמרה, כבד את אביך ואת אמך. למה הקדים קודם כל אביך ואחרי זה את אמך? אז אומרים רבותינו בגמרא, כיוון שהבן באופן טבעי הוא מכבד את אמא שלו. באופן טבעי. כי אמא שלו משדלת לו בדברים, אומרת הגמרא, האמא תמיד מפייסת, אפילו אם הבן נפל מהדרך, אפילו אם הבן לא... לא משמח את אבא שלו כמו שצריך, אבא יכול להראות לו כעס, גם אבא אוהב אותו, ודאי! אבל האמא תמיד רחמנית, האמא תמיד מקבלת, תמיד מ... מ... מפייסת, זה דרך האמא, ככה ברור על המטבע, לכן ציבור רבותינו, התורה הקדושה, קבל את אביך! אל תכבד אימא שלך קודם, למה? בגלל שהיא משכנעת אותך, מפייסת אותך בדברים, קודם כל את אביך, אחרי זה את אימך, כי אימך זה ודאי שתכבד אותה! אבל אבא שלך, שנראה לך כמו איזה אחד קשוח, אי� <laughs> ואתה אומר, עזוב אותך מהאבא הזה, תכבד, תביא כבד ימיך. לכן, אימא רחל, הרב מרדכי אליהו עליו השלום, רבותיי, כמה זקוקים לנסוע לרחל אימנו. רבנו מרדכי אליהו עליו השלום, מסופר שפעם אחת היה איזה עד צרה לישראל, לא תקום פעמיים צרה, והוא הגיע וביקש לפתוח סעודה. פתחו סעודה, כולם אוכלים, שותים. ואז שאלו אותו, אמרו לו, הרב, כולם בוכים פה בציון, מתפללים, מה, מה, מה פשר הסעודה? אמר להם רבותי, אמר להם, אמא, כל מקום שבאים, בכל מצב, תמיד יש אוכל. <laughs> תמיד עם המכינה אוכל. רבי פנחס מקוריץ עליו אשדום שהיה גר בפולין. הוא אמר, אם הייתי גר בארץ ישראל, הייתי הולך יום ולילה לקבר רחל אמנו. שאלו אותו תלמידיו, למה רבנו? למה דווקא רחל אמנו? אמר להם כי תמיד טוב להיות מתחת לסינר של אמא. תמיד, תדעו לכם רבותיי, בזכותה אנחנו נגאל. בזכות האמא, הזאת אמא שלנו רחל אמנו, שהיא עומדת יום ולילה ובוכה עלינו, ובוכה ומייללת על עם ישראל. רחל אמנו, רחל מבקע על בניה. רחל אמנו זה האמא שעומדת ולא רוצה לנוח בגן העדן כל עוד שהבנים שלה פה, ב ב בארץ הקודש, בעם ישראל, פה בעולם הזה לא נגאלים. ואנחנו צריכים לתת את הכוח תמיד לבקש בזכות רחל אמנו. בזכות אמא רחל עליה השלום, שהקדוש ברוך הוא ייגר אותנו גאולה ברחמים. כל הצער רבי דוד אבו אבוחצירא אמר אסור לנו להפסיק לבקש גאולה כי החתם סופר אומר מלחמה, התרלת זה גאולה. כשיש מלחמה, הגמרא אומרת תמיד תחילת הגאולה תתחיל ממלחמה. ככה הגמרא אמרה, המלחמה התרלת זה גאולה. אומרת הגמרא הסימן הכי מובהק לגאולה, להתחלת הגאולה זה מלחמה. לכן אנחנו חייבים, ומוטל עלינו, אומר רבי דוד אבוחצירא, לא להפסיק לבקש, ריבונו של עולם, תיגל אותנו. בבקשה ממך, בורא עולם, תן לנו גאולה ברחמים, תן לנו גאולה, אנחנו חייבים גאולה, חייבים, אנחנו לא רוצים שום דבר חוץ מגאולה. לא, לא רוצים ראש הממשלה הזה, ולא ראש הממשלה הזה, ולא ראשי העיר, ולא בחירות, ולא שום דבר. תדעו לכם שעוד מעט הבחירות, אסור לנו להתעסק עם שום דבר חוץ מהגאולה. אם אנחנו נשקיע איזה טיפת מחשבה, على... על הנבחר האומה גדולי ישראל אומרים, אנחנו בוחרים. חוץ מזה, לא, לא מדברים על זה מילה, רק יעולה. רוצים רק משיח. כל ההוויה של הבחירות בכלל, כל המושג הזה של הבחירות, זה היה רק בשביל שאנחנו נתעורר ונבקש משיח בן דוד. כי בורא העולם אומר, תראו, זה לא מתאים להיות מלך. וזה לא מתאים להיות מלך. וגדולי ישראל, נפטר... לצערנו הרב, כמה גדולי ישראל נפטרו לנו בתגובה האחרונה. ואנחנו צריכים מלך המשיח בלבד, בראשות גדולי ישראל וצדיקי הדור. שיבוא ויגן אותנו ברחבים. רבותי, עם ישראל הגיע למצב כל כך רחמנות על עם ישראל. זה מה שאלו את רבותינו, למה דווקא בדור האחרון יבוא משיח? הרי פעם היו תנאים, היו אמוראים, היו צדיקי יסוד עולם, היה רשב"י, מי לא היה אריז על הקדוש? למה דווקא עכשיו? אמר רבותיי, כיוון שהקדוש ברוך הוא אביו משיח, כאשר הרחמנות של העולם ישראל תגדל בצורה שלא הייתה מברירת העולם. מתי בורא עולם מרחם? אומר רבי נחמן מברסטב, שעם ישראל נופלים לעבירות, פה זה הרחמנות האמיתית. פה זה הרחמנות האמיתית. שעם ישראל נופלים לעבירות, שעם ישראל מסכנים לא מצליחים לעשות תשובה, שעם ישראל נופלים לתאוות, נופלים לבעיות קשות. פה זה הבעיה. פה זה הבעיה. לכן הקדוש ברוך הוא מרחם, מרוב הרחמנות של עם ישראל איזה מצב של גירושים, איזה מצב שבאו בשלום בית, שלא היה בשום דור מעולם. רק השבוע, רק, רק השבוע הבא עליי סיפור. זוג מסכנים רבותיי. לכן אני תמיד אומר, לא לגור אצל ההורים, אסור לגור אחד אצל ההורים. אין זוג אחד שאני, מהאנשים ששומעים את השיעורים שלי, מאלה שקשורים אליי, שגר אצל ההורים ולא ראיתי איזשהו בעל בשלום בית. עד כדי גירושים וגם הרבה שהתגרשו. אין מושג כזה בדור הזה לגור אצל ההורים רבותיי, חייב לגור בבית בנפרד. זה לא היה מהדור של פעם. כמה מריבות, הנה בשבת האחרונה. זוג, גרים אצל, אצל אבא של החתן והיא צועקת עליו ואבא שלו מתערב להם בבית. איך אפשר לגור, רבותיי, אצל ההורים? איך אפשר? חייב, כל אדם חייב, לי, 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 מי שומע אותי, לך תפוס, תציל את הבית שלך, תציל את הבית שלך. וצריך לדעת להילחם על השלום בית, בדור הזה זה רק נלחם על השלום בית. אם אתה לא נלחם על שלום בית, תשכח משלום בית. אל תתחדן מראש, כבר עדיף, אל תתחדן. היה מגיד מתרביצה עליו השלום. היה בגיל 80, רבותיי. בגיל 80 הוא בא לרבי נחמן ברסלב, התקרב אליו, נהיה תלמיד שלו, רבי נחמן ברסלב היה בגיל 30, הוא היה בגיל 80. התקרב לרבי נחמן ברסלב והיו לו בעיות קשות בשלום בית. ככה מסופר, היה לו בעיות בשלום בית והוא היה בגיל 80. בואו תקשיבו מה אמר לו רבי נחמן. מה אמר לו רבי נחמן כאשר הוא בא אליו שהיה לו בעיות בשלום בית, שהוא היה בגיל 80. רבי נחמן ברסלב התחיל להגיד לו את התורה בליקודי מוהר"ן, תורה ל"ב, ככה מובא בספר שיח צרפי קודש, אומר לו רבי נחמן, ודע שיש ייחודת התאה שבזה העולם, שהוא בכשרות גדול בקדושה ובטהרה כל כך, עד שבו תלוי ייחודה הילה, שהזוג, דהיינו האיש והאישה, כשרים כל כך, שהיא כשרה מאוד, ואין בה שום שמץ, פסול, וגם הוא כשר מאוד, וזיווגם בכשרות כל כך, שבו תלוי ייחודה הילה, כי איש ואישה זכו שכינה ביניהם. התחיל רבי נחמן, המאגי מתרביצה בגיל 80 בא אליו, רבותיי בגיל 80, בחר בשלום בית. <laughs> זה מראה ששלום בית זה עבודה של כל החיים. מה אגיד? צדיק, אבל זה לא קשור, שלום בית זה עבודה. אמר לו רבי נחם ברסלד, תדע לך, שיש זיווגה ייחודת הדאה ויש ייחודה עילה. הוא אומר, כל פעולה שעושים בעולם הזה, נעשה מזה יחודה עילה בשמיים. ואז הוא אומר הרע, והנה הרוח קינה שהוא בחינת רוחו של משיח, שהוא מגנה על ניאוף, מה הוא עושה כאן? מאחר שהם קדושים וטהורים מאוד. אומר רבי נחמן, אתה יכול לראות איש ואישה בסדר. אנשים טובים, כל הזמן מריבות, כל הזמן ויכוחים, כל הזמן חרחורים, סכסוכים. למה? הבעל אומר לעצמו, ריבונו של עולם, אומר לי, הרב, אני מסתדר עם כל העולם, אני מסתדר. תאמין לי, הרב, תולך אני, אני נשמה טובה, אני. בן אדם טוב. עם אשתי הרב לא מצליח להסתדר, לא מצליח להסתדר. לא מצליח, אה? מה נעשה? צריך להתפעל עליו. הבתי רחם, בזכותי מרחם. אבא תרחם בזכות מר רחל ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל יאה בלבבו אז אמרתי לו לא. אמרתי לו לא, אתה צודק אתה לא אשם אתה לא אשם, אתה צריך כל יום להתפעל עשרים דקות על שלום בית לכן הרב ארושי החבר ספר בגן השלום איזה ספר מדהים רבותיי ספר גן השלום אני ממליץ לכל אחד בחום ובאהבה מי שלא קנה אותו חוטא עם עצמו איזה ספר הציל לאנשים את השלום בית כמה אנשים הבאתי את הספר הזה? היה בחור אחד, שחקן כדורגל בית"ר ירושלים. הבאתי את הספר הזה. מה זה, בן אדם שהוא מסורתי, הוא לא לא דתי, לא חרדי. ופיצוצים עם אשתו. וישתבר של מורה, ואני הולך לקרוא את הספר הזה. אחרי שנה הוא בא אליי, אומר לי, הרב בית שלום בית נהיה לי. קרא ספר בגן השלום של הרב ארוש. מי שרוצה, יכול להזמין, להזמין אותו את הספר הזה. יש, הטלפון זה, כתוב, 052-2240-696. זה זיכוי הערבים. רבותיי, ספר ממש נפלא. הוא אומר שם הרב, איזה יעצות נפלאות. הוא אומר, תמיד אדם צריך לדעת לתת לאשתו את ההרגשה שהיא במקום הראשון לפני הכל תמיד. אני מכיר עוזר של רב גדול. עוזר של רב מפורסם מאוד, צדיק גדול, שאני לא אזכיר את שמו. רבותיי, העוזר שלו, לא הוא חס ושלום, העוזר שלו. התגרש, למה התגרש? הוא נתן לאשתו את ההרגשה שהרב שלו לפניה. אתה לא מתבייש? אשתך! אשת נעוריך, כמה תומכת בך, כמה עוזרת לך, כמה מבשלת בשבילך, רק תספור את, הב... את הבישולים שהיא עשתה עד היום. אתה חושב שהיא חייבת לך משהו? מה היא חייבת לך? הכל זה חסד, חינם, מתנת שמיים שקיבלת כמה כביסות. היה אומר החזון איש עליו השלום הוא הרב שח אחד משתיהם. לא זוכר בדיוק ככה שמעתי מהרב עמרמי, הרב יעל עמרמי שהחיל לאורך ימים ושנים עוד הרבה יותר מ-20 שנה, וכל חכמי וצדיקי ישראל בכללם. הוא אמר שהאוהר רזוננישו, אוהר רבשר אומרים, אומר אם אדם היה סופר את הטובות של אשתו, היה צריך לשלוח לה פקס עם איזה כמה חוברת, חוברת של דבים, כל הטובות שהיא עשתה רק מהבוקר עד הצהריים. חיפשה ובישלה ואהבתה וגם אם היא עובדת, אנשים שלא יום, בזכות נשים נגרד ובזכות נשים עתידים להיגייל. לכן אומר רבי נחמן, והזהיר מאוד לכבד ולעקר את האישם. כי הלא, כמה צער סובלים הם בלידה ובצער העיבור ובגידול הילדים. ועל כן צריך מאוד מאוד לרחם עליה. אומר רבי נחמן, ת, ת, תעריך את אשתך, תרחם עליה. תראו את הצורח, אתה רואה את הצורחת על הבן שלך. אמרתי למישהו, אתה הוא אומר לי הרב, אני יש לי מריבות עם אישי, למה הצרקת על הבן שלי? אמרתי לו, אתה לא מתבייש. מי מגדל את הבן שלך? אתה מגדל אותו? היא מגדלת אותו. היא כל היום איתו. מי מכין לו סאביץ' בבוקר? אתה? אולי יש כאלה גברים שכן, לבוא עליהם ברכה, אבל בכל אופן, מי סחב אותו תשע, תשע חודשים? זה בטוח לא אתה. זכותה <laughs> <laughs> לחנך אותו. זכותה לחנך אותו. היא גידלה אותו. היא הביאה אותו לעולם. מי סבל בלידה, אתה? <laughs> לכן, רבותיי, כמה אנחנו צריכים להתחשב בנשים הצדקניות. אסור להעיר להם שום הערה לאישה, אסור להעיר, אתה, איך אפשר להעיר לאישה, כבוד האישה, שכינה קדושה, אתה יכול להעיר לשכינה אתה יכול להעיר לה שכינה, אבל מישהו, מישהו אמר לי, כבוד הרב, למה אתה נותן מוסר רק לגברים? מה עם הנשים? מה עם הנשים? אמרתי לו, לא. הירח לא יכולה לקבל מהשמש. אה, סליחה, הירח לא יכולה לתפקד לבד, היא חייבת את השמש, בחילה. היא חייבת את השמש. כל האור של הירח, רבותי עם ישראל, בא מהשמש. אם אין שמש, אין ירח. אומר רבנו, בוצילה קדישה לנעורה, רבנו מאור העולם, רבנו האריז על הקדוש זכותו יגיע עלינו אמן. אומר האיש, הבעל זה השמש, האישה זה הירח. כל הכוח שלה, היא מקבלת מבחה. כל הכוח של האישה, של הגברת, מקבלת מבעלה. אמרתי לו, אני מדבר לגברים כי אתה השמש, אתה מקרין לה, מה אני אדבר עם אנשים? מה? כבוד של אישה לבעלה, רבותיי, זה תוצאה של הכבוד של הבעל לאישה. לכן הרמב״ם מביא שתי סעיפים. הסעיף הראשון זה שהבעל יכבל את אשתו יותר מ... ויואב אותה יותר מגופו, אחרי זה, וכן סיבה שהאישה מכבלת את בעלה כמו מלך. אבל זה תוצאה. כי האישה היא הריח, אומר ארי ז"ל. יעצה מעצמה, אומר רבנו, העם לא עז, רבנו יעקב קוליין. <קופ> רבותיי, כמה חשוב לפרסם את השיעור הזה, לפרסם אותו בכל מקום אפשרי. מי שנמצא פה ומי שאומר אותנו בשידור, גם חשוב לפרסם את השיעור הזה להציל רבבות רבבות מבעל בשלום בית. כל מי שיש לו בעיה בשלום בית, לשלוח לו את השיעור הזה, להשמיע לו את השיעור הזה. להשמיע לו את רבי יעקב מקולי, שרבי יעקב מקולי אומר, בן אדם הער לאשתו, צועק עליה, היא לא משתנה. אומר לה, את אף פעם לא מודעת, אף פעם את לא יכולה לבקש סליחה. אומר רבי יעקב קולי, למה היא אף פעם לא יכולה לבקש סליחה? אתה יודע למה? בוא, אני אפתור לך את תעלומת החיים שלך. <laughs> את התעלומה בה אתה מתמ... שנים לא יודע לפתור את הבעיה. אומר רבי יעקב קולין, העצם מעצמיי, האישה היא נבראה מהעצם, האישה היא באה מהעצם, רבותיי. העצם זה קשה, אי אפשר לשנות העצם, אי אפשר לשנות העצם, חברים. עם ישראל הקדושים והטורים, תלמידים, תלמידים חכמים. האישה היא מהעצם, אי אפשר לשנות העצם, אי אפשר. העצם קשה, קשה. אדם מת מהעולם לא עלול, הכל נגמר, כל הבשר שלו נאכל מהתולעים, שלא נדע. והעצם קשה. עד תחילת המתים נשארת העצם הלוז. שום דבר בעולם לא יכול לשבור אותה. האישה נבראה מהעצם שלך, ממך היא נבראה האישה, איך אתה יכול לשנות את העצם? בהערות, תהיה יותר קשה. תנסה לשבור את העצם, העצם מראה לך את הכוח שלו, הוא לא נשבר! רק תפילות על האישה. יותר נכון תפילות על עצמך, כי אומר רבנו האריזה, האישה זה המראה של הגבר. וגם נשים שומרות אותנו, צריכות לדעת להתפלא על שום בית, להתפלא על בעלה. אומר האריזה, למה השם מביא סבל לאישה? שתתפלאי עליו. את יכולה לשנות אותו, את באת לעולם בשבילו, אישה יקרה. נשים צדקניות לא להוכיח את הגברים, הדברים שאני אמרתי עכשיו זה אופן מוסגר לגברים. אבל אנשים, אנשים צריכים לדעת, תתפללו על הגברים, תרחמו עליהם. למה את מקבלת בנוצר? למה? לפעמים את אומרת לעצמך, מה אני אשמה בורא עולם? תדעי לך שהכל תלוי בצניעות שלך, ישי, רמת ישראל. הכל תלוי בצניעות שלך. כמה נשים בגדו בגב... שהיו בחורות, הלכו, ניסו להתייפייף בפני גברים, בפני בחורים. את בגדת בבעלך. אה, אבל לא הכרתי אותו, כבוד הרב. בסדר, בגיל העשרים התחתנת? חמש שנים בגד בו. מה, הרי בסוף אין להם עם מישהו. יש לך מישהו מהלידה שלך, שהוא שמור לך. אז למה את בוגדת בו? בכל יום ויום יוצא בת קול ואומרת בעל פלוני לפלוני, ואחת שהולכת לו לא בצניעות שהיא נשואה, שת... שתדע לה שכל הבעיות ש... והצער שיש לו מבעלה, זה היה בגלל הפריצות שהיא בוגדת בבעלה שהיא הולכת ברחוב בצורה שהיא רוצה שיסתכלו עליה. ובעצם זה בעצם מה, ש... מה שעושה את כל הבעיות. לכן אומר האריזה, יש הרבה גם נשים צ... צדיקות, נשים, איך אומרים, חרדיות, חבל, צנועות, צדיקות, ועל זה יש להן סבל. אומר רבנו אריזה, למה? כי האישה לא הייתה צריכה לרדת בגלגול העולם הזה. היא לא הייתה צריכה לרדת בכלל לעולם הזה. אומר רבנו אריזה, כל הנשים מתוקנות. למה הנשים ירדו? כיוון שבעלה ירד? היא ירדה, לתקן כן, את בעלה. לכן בורא העולם מראה לך את ה... כמה, יש לה, למה יש לך סבל מבעלך? כי את צריכה להתפלל עליו. רבותיי, אומרת, גמרא, עשרה קבין שדיבור ירדו לעולם, תשעה נדלו לאנשים. אבל, אומרים רבותינו, אנשים יכול לנצל את הדיבור לתפילה. אישה יש לה כוח עצום בדיבור, או לשון הרע או תפילה. למה לא יתפללו על זה? למה לא, אישה יש להתפלל על בעלה, קודם תקדיש איזה רבע שעה, עשרים דקות, חצי שעה ביום, כמה שיותר, יותר טוב, לעשות התבודדות על בעלה? אין מציאות בעולם שבעלה לא ישתנה. אומר רבנו, או רבים עוד אחד מנשכי, זה אומר, אם אדם לא מאמין שבתפילתו הוא יכול להפוך כסף לזהב, הוא כופר. הוא כופר. אני פעם הייתי בשיעור של צדיק גדול. הוא אמר לכל השיעור, הוא אמר, אם אתם לא מאמינים שאם אני אתפלל כל יום, שזה, השולחן הזה יהפוך לזהב? מי שלא יאמין שאם אני אתפלל על זה שנים על כ... כמה תקופה וזה... וזה לא יעבור לזהב, הוא כופר. כופר באלוקי ישראל. זה, רבותיי, עם השולחן הזה, המיקרופון הזה שאתם רואים. אם אני כל יום מתפלא עליו שיהפוך לזהב, אומר רבי מורדכי, מנשחי, זה יהפוך לזהב. <laughs> אני מעלים <מה laughs> בזה באמונה שלמה, זה יהפוך לזהב. <laughs> אז לשנות את בעלך, שיהיה לו מידות טובות, שכל יהודי הוא כבר טוב. כל יהודי יש לו חלק אלוקא ממעל. רק היצר הרע מעלים את הטוב. היצר הרע מסתיר את הטוב. היצר הרע הוא השטן, הוא, הוא המלאך המוות, הוא, הוא הרע בעצמו. אז מה, הוא לא יכול להשתלול מהתפילות שלך? לכן צריך לדעת, רבותיי, אני שמעתי דבר יפה מהרב עמרמי. הוא אומר, כל פעם לפני שאתה נכנס לבית, שתהיה לך הנהגה, תפלא על שלום בית. זה צריך שיהיה באינסטינקט. כמו שאתה בא לבית, אתה דופק, לפני שאתה דופק, ריבונו שלום, תעזור לי שיש שלום בית היום. ביני לבין אשתי, שיהיה בינינו אהבה ואחווה, שלום ורעות. לכן הרב אבו שהכריע אומר, הוא אומר, שנים אני, אומר, אני מוסר שיעורים על שלום בית, אני, אני כותב ספרים על שלום בית. אומר ה' אני בעצמי כל יום מתפלל עשרים דקות עושה התבודדות רק על שלום בית. למה? אומר הסטייפלר, על אבא של רבנו, אבא של הרב קניבסקי, גדול הדור, אומר הסטייפלר, איש ואישה, רבותיי, זה כמו שתי חיות טורפות. <laughs> אבל שתי חיות שטורפות אחד את השני, כלומר, שתי... בטבע לא... לא אמור להיות שלום בית, אומר הסטייפלר. לשונו של הסטייפלר זה שלום בית מעל הטבע, רבותיי. מעל הטבע. בטבע לא אמור להיות שלום בית. את... צריך להבין לזה עם ישראל הצדיקים, לא אמור להיות שלום בית. הטבע אמור להיות גירושים, בלאגן, מריבות. מה משנה את הטבע? אומר הרב מברסלב, עליו השלום. ותפילה משנה את הטבע. הנה, אני אקריא לכם, נפתח בדיוק. דע כי עיקר האמונה, הגלות, אינו אלא בשביל חסרון אמונה. וזה מבחינת ניסים למעלה מהטבע, כי התפילה למעלה מהטבע. אומר הרב, התפילה זה מעל הטבע. כי הטבע מחייב, כן. והתפילה משנה הטבע, וזה דבר נס, <laughs> אומר הרב. הטבע זה שיתגרשו כל זוג בעולם, ושיריבו, ושיתווכחו, ושיסתכסכו, וכל אחד לפי החולי נפש שלו, יש אחד שמרביץ, ויש אחד שהוא צוחק, אבל אתה רוצה שינוי הטבע שיש שלום בית? לכן כל חתן שומע עוד יתפלל על שלום בית, כל בחור שומע עוד, בחורי ישיבה אפילו. תתפללו על שלום בית מהיום, מעכשיו. אפילו שאתה בישיבה קטנה, אפילו שאתה עכשיו בחור לא יודע, בצבא שומע אותי, בחור שעובד, תתפלל על שלום בית, לא רק על הזיווג, רק על שלום בית, כי כתוב בספרים הקדושים. קשה זיווגו של אדם כקריעת ילסוף, מה שהגמרא אומרת. זה לא רק על הזיווג. הזיווג זה קל מאוד לבורא עולם להפגיש ביניכם. הקושי העיקרי זה הזיווג שאחרי זה, השלום בית, זיווג זה חיבור. החיבור בשלום בית בין האיש לאישה למשך כל המאה ה-20 שנה, רבותיי, קשה יותר מקריעת ים סוף. קשה יותר מקריעת ים סוף. כי כמו שקריעת ים סוף זה מעל לטבע, הטבע זה שהים הוא לא ייקרה. ושישבור לשבור אותו צריך, צריך תפילה, כמו שכתוב, שהעם ישראל יצעקו אל השם! הלאה. הקב"ה, קרע את הים. ככה האדם צריך לצרוק, רבונו שלמה, תן לי שלום בית, אחרי מי שיקבע עצמו רבותיי, כולל תפילה על שלום בית. יראה איך הבית שלו נהיה יותר יפה ויותר יפה מיפה. והכל משתנה לטובה. ומי שלא יתפלא כל יום על שלום בית, המצב שלו רק ילך ויחמיר. ואני לא מקלל, אני אומר את המציאות. כי אם הוא לא מתחיל לעבוד ולשנות את המצב הקיים, זה לא ישתנה רבותיי, לבד. אין לבד, שולחן לא נברא לבד. בורא העולם לא יעשה לכם שלום בית לבד. אתם צריכים להתפלל על זה. מי שלא יתפלל על זה, ימצא את עצמו יום אחד ברבנות בכל גיל שהוא. אני מכיר אנשים בגיל 80 שהלכו להתגרש. <laughs> גיל 80, למה? נראה להם שעמם בחיים. כולם התחתנו. אה, הנכדים כבר גדלו, אז זהו, נשארו, נשארים בבית כל יום שבע, שמונה שעות ביחד, אין כבר עבודה, מקבלים פנסיה, והשתבר שמונה עד פיצוצים. <laughs> מחלוקות, מריבות, בלגן. אומר הרב עיקר האמונה מבחינת תפילה, מבחינת ניסים, ולזה צריך אמונה שיאמין שיש מחדש, ובידו לחדש דבר כרצונו. <laughs> לכן אנחנו עומדים לפני קבלת בשיח ברחמים. איך אנחנו רבותיי נבוא עם בעיות בשלום בית לקבל משיח? איך נעשה דבר כזה? איך כל אחד יעבוד עכשיו על שלום בית שלו? ויתפלל הקדוש ברוך הוא שאין לו שלום בית למי שאין לו זיווג? יתפלל הקדוש ברוך הוא שאין לו זיווג. אני אסיים לכבוד רחל דימנו עליה, של כמה שהתחלנו איתה, נסיים את השיעור הקדוש הזה בעזרת השם להעיר לנו לעשות הרבה שיעורים. הרב יהודה יאיר עליו השלום. רבה של שחולן מוסרר רבותיי. שלושת הבנים שלו היו מעוכבי זיווג. הוא קיבל על עצמו במשך שנה שלמה ללכת לקבע החל אימנו. היה הולך לשם פע... שלוש פעמים בשבוע, שלוש פעמים בשבוע בקבע החל אימנו מתפלל. והוא עליו השלום, זכותו היה עלינו, אמן רבותיי. מספר שאחרי שנה שלמה של תפילות, שנה שלמה של כל שבוע, שלוש פעמים בשבוע הוא מתפלל שהבנים שלו יתחתנו. הם היו כבר מבוגרים, מעוכבי זיווג. הוא אומר, רבותיי, בסוף שנה שלמה של תפילות אצל רחל אמנו, אמא רחל, רחל אמנו באה אליו בחלום. רבותיי, זה לא דמיונות, זה הבן שלו סיפר את זה בשבעה ל להרבה הרבה אנשים. הוא אומר, רחל אמנו באה אליו בחלום. אמרה לו, שלושת הכלות שלך, שלושת הנשים של, של שלוש בניך המורכבים, מוכנות. בשב"י כבר נגלר שיהיה חובה. אבל בורא העולם יש קטרוג. למה לא אמרת עד עכשיו תודה? למה? רק תלונות, בורא עולה, הרי הוא קודש קודשים, אבל הוא היה מתפלל מרוב צער. הילים שמעוכבים, שהתחתנו כבר. הוא אומר בורא עולה, קודם כל תגיד תודה בכלל שיש לך ילדים. כל אחד יש לו תלונות. תגיד תודה קודם כל בכלל, מה שיש לך. לכן האדם שמבין את זה, רבותיי, הוא הלך, עשה סעודה, זה עם הבנים שלו. אמרו לו, אבא, על מה הסעודה? אמר להם, על זה שעדיין לא התחתנתם. אני מודה להשם, גם על מה שנראה רע. רבותיי, באותו שנה שלושתם נפקדו. שלושתם! לכן כל אחד יעשו אותו תודיה, יודה לקב"ה, ויגיד לו תודה, ישבח אותו, יפאר לו, הקב"ה יזכה אותו, באמת שנזכה לגאולה ברחמים, נזכה שכל אחד יקבל ארצו להתפעל כל יום על שלום בית, כל יום על רבותיי, זה אחלה לגאולה, ולא אומר רבי דוד אבוחצירא בשם החתן סופר, לא להפסיק ליצור גאולה. גאולה וגאולה, עכשיו אנחנו, כל אחד מאיתנו, ביחד איתנו עכשיו ייצא תפילה, ריבונו של עולם! תיגע לנו, אותנו ברחמים, אנחנו רוצים משיח בן דוד, אנחנו רוצים בית המקדש, אנחנו רוצים מלכות השם, וכן יהי רצון ונאמר אמין.